עד כאן לא עשו רק תחקיר לעובדה, עד כאן המשטרה עומדת בחסות עד כאן. החוקרים יושבים מולי עם טפסים של עד כאן, הם פשוט קיבלו את השאלות ואת כל החקירה מוכנה מעד כאן. משטרת ישראל עובדת עבור בעל מתיישבי שומרון. כל הכבוד, גיא, תהיה חזק. גיא, אתה מרגיש שזה מעצר פוליטי? זה לגמרי מעצר פוליטי, כל המטרה שלו זה לסכל את הפעילות שלנו למען זכויות אדם בשטחים וכנגד פשעי ופושעי הכיבוש. לא יצליחו לשבור אותנו, לא יצליחו. כל התיקים שניסו לתפור לנו, זה לא יעזור להם. גם הפעם כל התיק הזה יתפרק.